ברוכים הבאים לסיסטמטיקס נקסט, הכנס השנתי של סיסטמטיקס. אני דרור גלוברמן, המנחה שלכם להיום, ואני שמח להיות כאן עם כולכם. 28 שנים שהכנסים האלו מתקיימים, היום לראשונה, הכנס הוא וירטואלי על גבי פלטפורמה דיגיטלית, כי דיגיטלי זה הנורמלי החדש. לפי דוח של חברת הייעוץ מקינזי שפורסם האחרונה, משבר הקורונה האיץ את הטרנספורמציה הדיגיטלית בעסקים ובארגונים בשיעור חסר תקדים. למעשה, רובנו עשינו בשנה האחרונה תהליכים שבנסיבות אחרות היו לוקחים 5 שנים בממוצע. מחקר ופיתוח, תכנון והנדסת מוצרים, ניהול מידע ותהליכי ייצור, כולם ביצעו קפיצת מדרגה דיגיטלית בכל הסקטורים. רק קחו לדוגמה את הדרך שבה אנחנו מקבלים היום שירותי בנקאות, נעזרים בשירותי בריאות, מתקשרים עם הרשויות, עושים קניות, אוכלים. גילינו שאנחנו יכולים להגיב לשינויים הרבה יותר מהר ממה שחשבנו. ראינו איך חברות ענק מבצעות מעבר מלא לעבודה מהבית תוך שבועות ספורים, פי 40 יותר מהר מהצפוי. כנ"ל לגבי ענן. אם העברת הנכסים של ארגונים לענן הייתה צפויה לפני המשבר לאורך כשנה וחצי, בפועל, כשלא הייתה ממש ברירה, ראינו איך זה קורה בפחות מחודש, והתוצאות חד משמעיות. עסקים שהשקיעו יותר בטכנולוגיות חדשות לפני המשבר ובמהלכו עברו אותו בהצלחה רבה יותר מאלו שהשקיעו פחות. בואו נראה קצת נתונים. עסקים שנמצאים בשלב מתקדם של טרנספורמציה דיגיטלית הציגו בממוצע שיפור של 40% ביעילות התפעולית, 36% ב-time to market, 35% שיפור בחוויית לקוח ו-23% יותר רווחיות מאלו ש, איך נאמר בעדינות, מתעכבים מאחור. בשורה התחתונה, כדי להיות תחרותיים ולהצליח, אנחנו חייבים להיות מוכנים, ללמוד ולדעת אילו שינויים לעשות, אילו טכנולוגיות לאמץ ואיך לנהל את השינוי. וזו הסיבה שאנחנו פה היום. אז מה מחכה לנו בשידור היום? הרבה דברים טובים. נדבר עם המנהלים של סיסטמטיקס ועם יושב ראש רשות החדשנות. נפגוש את ראשי התחומים בסיסטמטיקס ועוד הרבה אורחים מרתקים. נסכם את השנה שהייתה ונקבל הצצה למה שמחכה לנו בשנה הקרובה. נראה הדגמות חיות של כל החידושים והפיצ'רים הכי חמים באפליקציות ובתוכנות, וגם נצא לשטח לפגוש כמה מלקוחות סיסטמטיקס עם כתב השטח שלנו, אורי שילה, שכבר נמצא בדרך ללקוח הראשון. בואו נבדוק מה איתו. אורי, מה המצב? היי דרור, אצלי הכל מעולה. אז כמו שאמרת, אני בדרך לפגוש כמה לקוחות מאוד מעניינים וחדשניים שיספרו לנו איך הם משנים את העולם ואיך המערכות של סיסטמטיקס יאפשרו להם לעשות את זה. נראה לי שהולך להיות אש. אין לי ספק. סע בזהירות ונתראה בקרוב. יאללה, בואו נתחיל. אני שמח להזמין לשיחה על טרנספורמציה דיגיטלית את מנהלי סיסטמטיקס, עודד ויואב לבנטר. שלום. מה נשמע, דרור? מצוין, כיף שבאתם. בחרתם לקיים את הכנס סביב הנושא דיגיטלי זה הנורמלי החדש. עד כמה הנושא הזה משקף את ההווה ואת העתיד? אין ספק, דרור. הטרנספורמציה הדיגיטלית היא הנושא האקטואלי ביותר עבור הלקוחות שלנו היום. יש משפט מפורסם במחזה של הסערה של שייקספיר, שאומר שהעבר הוא פתח דבר לעתיד. המגפה הייתה מעין בוחן פתע עבור חברות בעולם. המחקר שאתה ציטטת את הדרור של מקינזי הראה בבירור שחברות שהיו עורכות דיגיטלי עברו את המגפה ללא פגיעה ואפילו העיצו את הצמיחה שלהן. חברות שלא היו עורכות נאלצו לזרז את הטרנספורמציה הדיגיטלית שלהן על מנת לשרוד. תהליכים שהיו אמורים לקחת שנים קרו תוך כמה חודשים. אין לנו ספק שהמגמה הזאת תימשך ואף תואץ. סקר שפורסם לאחרונה על ידי חברת פורסטר הראה ש-21% מהעסקים כבר השלימו את תהליך הטרנספורמציה הדיגיטלית, אם אפשר בכלל להשלים תהליך כזה. 71% נמצאים בשלבים שונים של התהליך, ורק 7% עדיין מתעכבים. מכיוון שכולנו מדברים בעקבות המגפה על הנורמלי החדש, בעולם העסקי והארגוני לנו אין ספק שדיגיטלי הוא הנורמלי החדש. נכון, אבל אתה יודע, טרנספורמציה דיגיטלית זה דבר שבאמת לא נגמר כנראה אף פעם, אבל זה מונח שהפך לנפוץ מאוד בתקופה האחרונה, כולם משתמשים בו. מהי טרנספורמציה דיגיטלית מנקודת המבט שלכם? טרנספורמציה דיגיטלית עושה שימוש בטכנולוגיות דיגיטליות כדי לתכנן מחדש תהליכים ושירותים, כך שיהיו פרודוקטיביים, גמישים ונגישים יותר. הרעיון הוא להשתמש בטכנולוגיות אלה לא על מנת לשכפל תהליך קיים באופן דיגיטלי, אלא כדי להפוך את התהליכים והשירותים למשופרים, חכמים יותר וחווייתיים יותר עבור הלקוח. תהליך שעובר טרנספורמציה דיגיטלית נכונה זה כמו זחל שהופך לפרפר.
כשאתם אומרים טכנולוגיות דיגיטליות, אני חושב בעיקר על שימוש בענן, על טכנולוגיות AI, אבל אילו עוד טכנולוגיות משמשות היום לטרנספורמציה דיגיטלית? שאלה מצוינת, דרור. כדאי אולי שנעלה שקף ונוכל לזכור את כל הטכנולוגיות האלה. למדנו כולנו הרי בזמן המגפה מפרופסור ברבש את הכוח של השימוש בשקפים. כן. אז בואו נעלה את השקף. אנחנו רואים בעצם 8 טכנולוגיות. מובייל, האפשרות להתחבר מכל מקום ומכל מכשיר. IoT, Internet of Things, Cloud Computing, Digital Twin, או בעברית תאום דיגיטלי. עוד נדבר על זה כאן. אוקיי. Augmented Reality, Robotics, AI, שאתה הזכרת אותו, ו-Machine Learning, ואחרון, Additive Manufacturing, הדפסה תלת-ממדית. כל הטכנולוגיות האלה משולבות היום בפתרונות שאנחנו מציעים ללקוחות שלנו, וכך אנחנו מאפשרים להם לתכנן תהליכי עבודה חדשים, ושירותים דיגיטליים מתקדמים יותר. אוקיי, זה מורכב, זה מעניין, אבל למה כדאי לארגונים לאמץ את הטכנולוגיות האלה? אילו תועלות צומחות ללקוחות שמשתמשים בהן? בגדול, יש 3 תועלות עיקריות לטובת הלקוח, דרור. הראשונה, ייעול תהליכי העבודה. תהליכים דיגיטליים מונעים חיכוך ואובדן מידע בין השלבים והמרכיבים של התהליך, ומאפשרים גמישות גדולה יותר לשינויים. התועלת השנייה היא שיפור משמעותי בממשק וחוויית הלקוח. Okay. בנוסף, הגישה למידע קלה ומיידית יותר ונגישה מכל מקום ומכל מכשיר. התועלת השלישית היא שיפור מתמיד במגוון המוצרים והשירותים אותם מציע הארגון לקוחותיו. המידע השוטף שנאסף בתהליכים דיגיטליים, מה שנקרא ביג דאטה, מאפשר לשפר מאוד את המוצרים של החברה ולהציע ללקוחות שירותים נוספים בהתאמה אישית. בנוסף, כלי AI מאפשרים ניתוח מתוחכם של הנתונים שנאספו ואופטימיזציה של השירותים המוצעים. תראה, אני חושב שהצופים שלנו עכשיו שואלים את עצמם, יפה, אבל איך זה קשור אליי? מה יוצא לי מזה? איך אני יכול לעשות את השינויים האלה? בואו תעזרו להם קצת. זוהי בהחלט מטרת הכנס. במהלך כל הכנס הזה, אנחנו נציג בכל אחד מתחומי הפעילות שלנו את השילוב של הטכנולוגיות האלה שדיברנו עליהן בתהליכי עבודה. נבקר גם אצל לקוחות שכבר אימצו את הטכנולוגיות ויכולים להעיד בעצמם על היתרונות שהפיקו מהם. וזו הזדמנות לפנות עכשיו למנהלי התחומים שיושבים איתנו כאן ולשמוע מהם מעט על מה מתוכנן לנו בכל אחת מהמליאות של התחומים בהמשך היום. תודה לכם, עודד ויואב, זה היה מרתק. ועכשיו אליכם, אם אתם רוצים לדעת על מה נדבר כאן בשעות הקרובות, למה שווה לכם להישאר איתנו בבינג' הזה, אז אני שמח להציג את נורית גוטהרץ, מנהלת תחום GIS, שלום. שלום דרום. דוד גוכמן, מנהל תחום MATLAB וסימיולינק. שלום. עמית חן, מנהל תחום 3DCAD ו-PLM. שלום. וניר גלאזר, מנהל תחום הדפסת תלת-ממד ו-Additive Manufacturing. אז בואו תנו לנו ממש בדקה כל אחד את ההיילייט שמצפים לנו במליאה התחומית. נורית, את ראשונה. שלום לכולם. כנס ה-GIS מתקיים זו השנה ה-29 ברציפות, ואנחנו שמחים לארח אתכם. אומנם המתכונת וירטואלית, וחסר לכולנו המפגש הבין-אישי של קהיליית ה-GIS והמינגלינג על קרואסון פריך במרפסת של הילטון המשקיפה על הים. אבל נספק לכם חוויה חלופית במתכונת מרעננת עם מיטב חומרי הגלם מהשנה החולפת, שריכזנו במיוחד עבורכם לתוכנית מושקעת ומגוונת. המליאה השנה כוללת ראיונות עם מנכ״ל עזרי, ג'ק דנג'רמונד ובכירים נוספים, פאנל מומחים של סיסטמטיקס, מגוון דוגמאות ליישומים שלכם הלקוחות, כתבות שטח בעיריות נבחרות, וכמובן, טקס הלקוחות המצטיינים המסורתי לשנת 2020. הכנס כולל גם 4 פרקים מקצועיים בנושאים מגוונים, חידושים במשפחת מוצרי ARC-GIS, יישומים ופתרונות של ארגונים להתמודדות עם הקורונה בשנת 2020, תכנון חכם ופרק ייחודי בנושא ערים חכמות. כמו כן, ייפתחו עבורכם מספר חדרי הדגמות, ובהם גם ימתינו לכם המומחים שלנו לשאלות ותשובות בלייב. מובטח לכם כנס מקצועי, מעניין, מענה ושונה. המיטב של עולמות ה-GIS מיד מתחילים. נורית, אותי שכנעת. דוד, מה אתה מציע לצופים בתחום המטלב והסימיולינק? התחום שלנו מסייע ללקוחות להטמיע טרנספורמציה דיגיטלית בתהליכי מחקר ופיתוח בתחום המדע וההנדסה. בכנס נתמקד בשני כיוונים. טרנספורמציה של תהליכים וטרנספורמציה של נתונים שתומכים בתהליכים האלה והופכים אותם לחכמים יותר. כל זה נתמך הן בסביבת מטלאב,
באפליקציות ספציפיות, בניתוח נתונים, והן בסביבת סימולינק שמאפשרת בניית מודלים והרצת סימולציות. וכל זאת בצורה דיגיטלית, ללא צורך באף טיפוס פיזי. הכנו עבורכם תוכנית מגוונת ומעניינת. נציגים של MathWorks, נציגים בכירים של חברת MathWorks, יציגו מגמות וחידושים בתחום הטרנספורמציה הדיגיטלית, הבינה המלאכותית ומערכות אוטונומיות. המומחים שלנו, המומחים של סיסטמטיקס, יחשפו אתכם ליכולות חדשות, פורצות דרך בתחומי בקרה, Machine Learning, Deep Learning, נהיגה אוטונומית, ראייה ממוחשבת, מימוש חומרה, Embedded, תקשורת ועוד. תוך התמקדות בכך שכל התהליכים האלה תורמים לתהליך הפיתוח מההתחלה ועד הסוף, משלב הדרישות ועד לשלב הבדיקות. מרצים, חוקרים, סטודנטים ימצאו עניין עצום במסלול האקדמי שלנו, בו נציג בין היתר השפעת הטרנספורמציה הדיגיטלית על עולם האקדמי ושיטות לדמות מתקדמות. בעוד כשעה נציין את הזוכים בתחרות שערכנו בין משתתפי הכנס. בבקשה, אל תפספסו נסיעה במכונית האוטונומית של General Motors, בליווי מהנדס בכיר אריה רובננקו, שמיישם בימים אלה על הקרקע את הניסיון הרב שהוא צבר בניווט החללית בראשית, בפרויקט SpaceIL. בקיצור, יש לי מה לצפות, מאחל לכם יום מוצלח ומענה. אז דוד, יש לך הכל מחלליות ועד מכונות אוטונומיות וכל מה שבאמצע. עכשיו, עמית וניר, מה מחכה לנו במניעה שלכם? היי דרור, שמעת על הלוחם ה-13? לא כל כך. הלוחם ה-13 הוא לוחם שמסייע ליחידות עיליות אמריקאיות במבצעים מיוחדים. הלוחם ה-13 הוא לוחם כחול לבן. בכירים מחברות SolidWorks ודסו סיסטמס יעדכנו אותנו על הפיתוחים האחרונים ואיך הם רואים אותנו מתמודדים עם האתגרים של המעבר לעולם הדיגיטלי. מומחי סיסטמטיקס ידגימו את החידושים בכל הפתרונות. SolidWorks, קטיה, אלטיום ואנוביה, ואת ההשתלבות בפלטפורמת ה-3D Experience עם אפליקציות חדשות. גולת הכותרת תהיה הכרזה על הזוכה במצעד העשור. בשבועות האחרונים אתם הצבעתם ובחרתם את הפרויקט המצטיין מתוך 36 פרויקטים מדהימים שפותחו בין השנים 2010 ל-2019. ובהמשך לאותה מסורת, עם הפנים קדימה, נפתח את העשור החדש עם תחרות פרויקטים שתוכננו בשנת 2020. אותם נחשוף בפעם הראשונה עוד זמן קצר. ולסיום, הפתעה. תוכלו להתמודד באתגר הסולידמניה, לבחון את עצמכם כמה אתם מהירים ומדויקים בתכנון עם סולידוורקס. כבר יהיה פה גם אתגר. לצופים, ניר, מה אצלכם? בתחום ההדפסה נשיק מספר פתרונות חדשים במגוון טכנולוגיות, כמו Fuse One. פתרון הדפסה שולחני חדש בהפקה, שעתיד לעשות מהפכה שלמה בעולם ההדפסה. להציג פתרון אוטומציה חדש של חברת HP, שמיועד לייצור סדרתי של חלקים בכמות גדולה ובקצב גבוה, במפעל הדיגיטלי שלנו. נשיק לראשונה סורקי תלת ממד מתקדמים של חברת פיל 3D מבית קריפורם, שמתווספים למגוון הפתרונות הרחב שלנו עבורכם. ובפאנל הבכירים נשמע מפי מר רמון פסטור, מנכ"ל HP 3D Printing, על השינויים העמוקים שמתרחשים כרגע בשרשרת ההספקה בעקבות המגפה, ותפקיד ההדפסה בתלת ממד בהתמודדות עם האתגרים החדשים. תודה רבה. בהחלט עושה רושם שבכל אחד ואחד מהתחומים אנחנו הולכים לראות מגוון עשיר ומרתק של תכנים. אז נתראה בהמשך, ובעת שהפאנל שלנו יוצא, נכנס לכאן. אני שמח להזמין לשיחה על מקומה של ישראל במפת החדשנות העולמית ועל טרנספורמציה דיגיטלית בעידן הקורונה, את יושב ראש רשות החדשנות והמדען הראשי במשרד הכלכלה והתעשייה, דוקטור עמי אפלבאום. שלום עמי, מה שלומך? שלום וברכה, מצוין. בוא נצלול ישר לעומק. מה הצרכים של מדינת ישראל שחדשנות נותנת להם מענה? הצרכים של מדינת ישראל היום הם צרכים של לשמור על הובלה טכנולוגית בעולם, לא ליפול מאחורה. ורשות החדשנות מסתכלת היום גם על הצרכים המיידים, גם על הצרכים לטווח הקצר של עוד שנה, שנתיים, אבל גם לצרכים של עוד 5 שנים. המשבר הגדול הזה שאנחנו עדים לו ועדיין חווים אותו, יצר גם הזדמנות מאוד גדולה. כי חלק גדול של פעילות כלכלית עבר לצד הדיגיטלי, לצד שדווקא החוזקה של חברות ישראליות. ואנחנו חייבים לעשות כל מאמץ כדי לסייע לחברות הישראליות לקפוץ על ההזדמנות הזאת ולקחת את המקסימום ערך שהם יכולים מתוך ההזדמנות שנפתחה. אבל תראה, אתה הרי רגל אחת בסטארט-אפים, רגל אחת ממשלת ישראל, נכון? נכון. אני שואל אותך רגע, לרגל של ממשלת ישראל, מה המקום האסטרטגי של חדשנות בתוך האסטרטגיה של מדינת ישראל? כמה זה חשוב לנו כאומה? היום זה נהפך
לחוסן לאומי. כי אין למדינת ישראל זכות קיום באזור המאוד ידידותי שאנחנו נמצאים במרכאות, ללא יתרון טכנולוגי. אין לישראל יכולת להתקיים בסביבה התחרותית הטכנולוגית הזאת בלי להיות מובילה. אנחנו לא יכולים להיות כמו הודו ולהגיד ניתן את הכל במחיר נמוך יותר, או כמו סין נוכל לשים יותר מהנדסים מכל אחד אחר. אנחנו חייבים להיות עם הערך הגבוה ביותר, במהירות הגבוהה ביותר, אבל להסתכל על היום, על מחר ועל עוד 10 ו-20 שנה. וממשלת ישראל מבינה את זה. ולכן ממשלת ישראל נותנת תקציבים למדען ראשי, לרשות החדשנות, במשך הרבה מאוד שנים כבר. זה, אמרתי את זה, ואני מסייג את זה של השנה הזאת, 2021, עדיין לא קיבלנו את התקציבים. כן, חשוב להגיד את זה. עכשיו, אתה יודע, אנחנו, הדמיון שלנו מוגבל. דבר בשמי, הדמיון שלי מוגבל. לפני 40 שנה היה לי קשה לדמיין את ישראל כמדינת סטארט-אפ ניישן, ולפני 10 שנים היה קשה לדמיין את רצף ההנפקות והיוניקורנים שאנחנו רואים ממש בחודשים האלה עכשיו. תסתכל איתי קדימה, לאן ישראל עוד יכולה להתפתח עם החדשנות? קודם כל, ישראל יכולה להתפתח בזה שכל אזרח במדינה ירגיש שהוא חי במדינה שמתקדמת טכנולוגית. היום אנחנו לא מרגישים את זה. היום אנחנו כולנו מתוסכלים מהרבה מאוד פונקציות, בין אם זה בבנקאיות, בין אם זה במסעדות, בזה שאנחנו לא נהנים מהחדשנות. זה אחד. שתיים, האימפקט שהסטארט-אפ ניישן עושה על כלכלת ישראל, עם כל זה שאנחנו 48% יצוא, רק 9% מהמפרנסים במדינה הוא בהייטק. את זה אנחנו חייבים לשנות, וחייבים לשנות מהר. והדבר השלישי זה הטכנולוגיות המתחדשות והחדשניות שבאות, ומי שלא משקיע היום, כמו למשל טכנולוגיה קוונטום, כמו למשל בינה מלאכותית, מי שלא ישקיע היום לא יהיה בזה בתקופה הקרובה. ולכן מה שאנחנו עושים ברשות החדשנות זה מסתכלים על היום, מסתכלים על איך אנחנו מסייעים לחברות, המדינה תסייע איפה שהמגזר הפרטי לא מסייע, וזה איפה שיש כשלי שוק, וגם להסתכל עוד יותר רחוק. תראה, בכל העולם מדברים על טרנספורמציה דיגיטלית. אומרים את זה בצרפתית וביפנית ובגרמנית, נכון? בכל מקום. איפה אנחנו בהשוואה הבינלאומית, במונח הזה, בעולם הזה שנקרא טרנספורמציה דיגיטלית? אנחנו בין המובילים, והראיה לכך היא אלפי החברות שיש בנושאי בינה מלאכותית, בביג דאטה. יש פה השקעות של ביליוני דולרים בישראל, בחברות שמתעסקות בנושאי דאטה. ואנחנו היום יכולים לקחת עוד, לפתוח פור גדול, ואני אתן לך נושא שבה יכולים לפתוח פור גדול, וזה היכולת שלנו כישראלים לתכלל הרבה דברים ביחד. זה אחד החוזקות שלנו. אם אנחנו ניקח את כל הנושא של ביולוגיה, וכל הנושא של פיתוח חיסונים או תרופות, או שקורה באקדמיה, עוד לא בתעשייה, כי בתעשייה אין לנו לא תרופות ולא חיסונים, או מעט מעט תרופות, וציוד רפואי, נשים אותו ביחד עם הנדסה, עם היכולות שלנו במדעי הנתונים, בבינה מלאכותית, וביחד נחבר את זה, נעשה קונברג'נס, ביו-קונברג'נס, של ביולוגיה והנדסה, אנחנו יכולים לעשות קפיצת מדרגה שתהיה אחת מובילות בעולם. אנחנו צופים שאם מדינת ישראל תשקיע בדברים האלה, אנחנו נראה עוד לפחות 4-5 יוניקורנים, רק בתחום הזה של ביו-קונברג'נס, ועוד עשרות חברות, כי היום העולם מתעניין בזה. העולם רוצה להשקיע יותר בכל הנושאים של בריאות וססטיינביליטי. זאת אומרת שלשמור את העולם, אנרגיות ירוקות, תחליפי דלקים, כל הדברים האלה, היום העולם מעוניין ומחכה, ובישראל יש את היכולות לעשות את הדברים האלה יותר מהר וברמה הרבה יותר גבוהה מאשר רוב מדינות העולם. בוא נדבר רגע על ההשפעה של קורונה על החדשנות בישראל, כי אני חושב שזה נורא מבלבל. הייתה מצד אחד השפעה מדכאת וסוגרת ומצמצמת, מצד שני גם, מה לעשות, עיתות של מצוקה, עיתות של חדשנות ויצירתיות. אל תפספס את ההזדמנות לנצל משבר טוב. כן. זה צ'רצ'יל אמר בתרגום חופשי שלי. ואני חושב שזה פתח הרבה מאוד הזדמנויות לחברות הישראליות, והעובדה שנוצרו כל כך הרבה יוניקורנים. אבל לא רק זה, גם הזרמת ההון שהייתה בעיקר בארצות הברית, אבל לא רק, לתוך כל, לכלכלה,
חלק גדול מזה גם זרם אלינו. אבל הוא זורם אלינו תמורת קבלות. וחברות ישראליות מראות איך הן יכולות לבוא בזמן קצר עם פיתוחים חדשים, והעובדה, העולם מעריך את זה, ובגלל זה הם נהפכו ליוניקורנים. עכשיו, חובת ההוכחה עלינו, אנחנו צריכים להראות, אתה יודע, זה שאתה הפך ליוניקורן, עדיין לא אומר שאתה באמת מוכר כמו יוניקורן. נכון, אבל אתה יודע, גם לא הכל טוב. יש אזורי חדשנות שבהם הקורונה, לקורונה יש השפעה הרסנית, לא? בהחלט, בהחלט. אנחנו היינו מאוד מודאגים בתחילת המשבר, כי היו חברות שלא יכלו לצלוח את ה-12 חודשים. תנסו להיכנס חזרה לנעליים שלנו בחודש פברואר, מרץ, אפריל. שה-VC התיישבו על הגדר וכולם פחדו, לא ידעו מה יהיה, והמחירות נעצרו, וחברות עם הרבה ערך נכסים טכנולוגיים פשוט עמדו בפני קריסה. אז זה באמת שאלה, מה רשות החדשנות עושה למען יציאת כלכלת ישראל ממשבר הקורונה? אז רשות החדשנות בתקופה הזאת של המשבר הגדול, באנו עם הצעה שאותם חברות שאין להם, שיש להם נכסים טכנולוגיים ואין להם runway של 12 חודשים, החברות האלה, אנחנו נסייע להם. תנו בקשה, נעריך אותה תוך 4 שבועות, אנחנו נותנים לכם את הכסף. וזה בדיוק מה שקרה, קיבלו מאיתנו 650 מיליון שקל ל-250 חברות שהצלנו אותם, פשוט הצלנו אותם. וזה, אני חושב, תפקיד של ממשלה, להיכנס איפה שיש כשל שוק ולפתור אותו. איפה שהמגזר הפרטי נכנס, בוא, הממשלה צריכה ללכת צעד אחד אחורה. אבל איפה שהמגזר הפרטי לא יכול להיכנס, וזה מה שראינו בתחילת המשבר, לשם אנחנו חייבים להיכנס. דוקטור עמי אפלבום, יושב ראש רשות החדשנות, תודה רבה על זה. בבקשה, שיהיה לכולנו הרבה בריאות ובהצלחה. מה משותף לייצור חשמל מגלי הים, חילוץ קורבנות של רעידות אדמה, פרוטזות רובוטיות, אבחון לא פולשני של דלקת ריאות, הגדלת יבולים חקלאים וכלי רכב אוטונומיים? כולם נעשים באמצעות שימוש בכלי מטלאב וסימיולינק של מתוורקס. בואו נפתח את המליאה עם סרט של מתוורקס שמציג את היכולות המרשימות של הפתרונות הללו.
בקרוב המכוניות של כולנו ינהגו במקומנו? עושה רושם שזה הכיוון שהעולם צועד אליו, או יותר נכון, נוסע אליו. כתב השטח שלנו, אורי שילה, נמצא במרכז הפיתוח של ג'נרל מוטורס בהרצליה, שם עובדים במרץ עם כלי MathWorks על פיתוח יכולות הרכב האוטונומי. בואו נצטרף אליו. היי דרור, קבוצת ג'נרל מוטורס העולמית היא חלוצה בכל הקשור לפיתוח מערכות לרכבים האוטונומיים. ידעת שחלק גדול מהפיתוח נמצא כאן בהרצליה, באתר הישראלי של הקבוצה? בואו נצא לסיבוב. טוב, גיא, אנחנו בג'נרל מוטורס. אני יודע שג'נרל מוטורס זה יצרנית רכב אמריקאי, אנחנו בישראל. מה אנחנו עושים כאן? אז אלן אורי, קודם כל, שמח לארח אותך פה. המרכז פיתוח פה בישראל מכיל מעין חממה טכנולוגית ליכולות יותר מתקדמות של הרכבים. לדוגמה ספציפית, הקבוצה שלי מתעסקת בנושא של חנייה אוטונומית, כלומר לאפשר לרכב לחנות לבד, בלי שהנהג מעורב, הוא אפילו יכול לעשות את זה כשהוא נמצא מחוץ לרכב, על ידי שלט רחוק. באילו כלים אתם משתמשים כדי לפתח את היכולות האוטונומיות ברכב? אנחנו, כקבוצת הנדסה, צריכים להשתמש באיזשהו כלי שיאפשר לנו פיתוח מהיר של כל התהליך. מרמת הדרישות עד פיתוח, תכן, ארכיטקטורה, בדיקות יוניט טסטינג, בדיקות סיסטם, צריך איזושהי מערכת כלים שמאפשרת את כל הדבר הזה כדי שהפיתוח יהיה כמה שיותר מהיר. אנחנו בחרנו לעבוד בשיטה שנקראת Model Based Design. אנחנו למעשה משתמשים בכלים של MATLAB Simulink. אז איך למעשה MATLAB וסימיולינק מסייעים לכם בפיתוח? אז MATLAB וסימיולינק בעצם זה הכלי העיקרי שלנו לפיתוח. אנחנו עושים בעצם כמה שאנחנו יכולים עם הכלים האלה, כי הם כלים מאוד נוחים לעבודה, והם מעצים לנו את תהליך הפיתוח. אז פה זה תוכנה שפותחה על ידי MATWORKS, שדרכה אנחנו מפתחים את כל האלגוריתם הזה ששמים אותו בתוך הרכב האוטונומי. מודלים על פני מודלים שאנחנו מסמלצים פה. דרך הסימוץ הזה אנחנו יכולים, והגרפיקה שישנו פה, אנחנו יכולים לתכנן יותר טוב את ההוראות לרכב כדי שהוא ייכנס יותר טוב לחנייה, שהוא יעצור אם יש הולכי רגל וכדומה. כשאתה עובד על הרכב, הפיתוח הוא יותר איטי. פשוט המסלול הזה של הפיתוח נעשה מאוד מאוד ארוך. עכשיו שהסימולציה גדלה והשתכללה, מחזורים הרבה יותר מהירים, מחזורי פיתוח הרבה יותר מהירים. זה בסוף ייעול, אתם חוסכים בזמן. בדיוק. עכשיו, ייעול בזמן זה גם יוצר מוצר יותר טוב, כי בסוף יש דדליין למה אתה מוצאים את הרכב. פה אתה מוצא הרבה דברים בזמן קצר, ואז אתה גם מוצא מוצר בזמן קצר, וגם המוצר יותר טוב. טוב, אז רגע, שאני אבין, כי זה נראה לי מטורף. אתה בעצם אומר לי שהרכב המצויר שאני רואה כאן מתנהג כמו הרכב שחונה בחניון? כמעט, 90%. ואפשר לפתח את רוב התוכנה באמצעות הסימולציה. אבל את 10% הנותרים צריך לרדת לרכב, לעשות את הניסויים, לעלות אותם חזרה ולעשות את בשיטה הרגילה. אז למטמוקס יש כלי שנקרא Code Generation, והוא מייצר קוד אוטומטי מהבלוקים האלה, שאחר כך שמים אותו בתוך הרכב, והקוד הזה רץ בתוך הרכב האוטונומי. אז קדימה, קח אותי ל-10%, נרגיש את הרכב. יאללה, קדימה, בוא נלך. עכשיו תשמע, ציפור לחשה לי שהיית חלק מהפיתוח של בראשית, SpaceIL. יש הבדלים בין מכונית אוטונומית לחללית? הלב שלהם, או בעצם המוח שלהם, הוא זהה. צורת הפיתוח היא די דומה. גם השתמשנו באותם כלים, גם הכלים האלה של MATLAB וסימולינק, השתמשנו בהם גם בחללית, שיטה היא זהה. לא, אני שואל כי אני מקווה שהחניה שלנו תסתיים אחרת. וואו, זה פשוט מטורף. ובינגו. אם כן, דרור, לא משנה אם אנחנו בכדור הארץ או בחלל, סימיולינק הוא פתרון על. בחזרה אליך. אהבתי את החרוז. תודה, אורי. נתראה בהמשך. לשיחה על חדשנות, טרנספורמציה דיגיטלית וכלי MathWorks, אני שמח להזמין את ג'ים טאן, MathWorks Fellow. Hi, Jim. It's great to have you with us. It's great to be here. Thank you very much. How would you define or describe digital transformation? The textbook definition of digital transformation would be adopting digital technologies to transform a business or its offerings, particularly to identify new value streams, either for the business or for its customers. That's maybe a textbook definition, but the more interesting one is what each business is going to do in its own definition for its own strategy, its own capabilities, and its own aspirations. That's the really interesting aspect of digital transformation. So let's deep dive. There is a strong interest in DevOps and agile approaches in different markets. What do you think about that? It's a very interesting area, and actually is a source of a lot of conflict in companies that we work with. Let me show you a picture of the DevOps
cycle to give you a sense of it. So if you look at DevOps, it has an infinite loop. On one side is sort of an agile development process, and on the right side is going to be the operation and the maintenance and data coming from the system and operation. When you're talking about software only, the practices and the tools are quite clear. You want to be able to implement the code in the upper left-hand part of the diagram. When you have the build and the test, you really have a software candidate for final release. That's an important aspect of DevOps, so that when you have to traverse over to the right-hand side, the candidate is well tested against the scenarios and other artifacts that they have to connect to, so that when you actually implement and deploy it, there are very few surprises. Now, the challenge comes when you think about systems that aren't purely software. Let's take an automotive example, because we all will understand it. In an automobile, you'll have different ECUs, electronics in the car, that have to interact with the mechanical, the electrical components in the vehicle. And that vehicle has to work in different scenarios, driving scenarios, in different situations. So how do you think about Agile and DevOps in that kind of context when it's not software only? Well, the same practices, the same philosophies will apply, even if the tooling is different. What you want to be able to do is to express the vehicle, the situation, the scene as early as possible. Again, so that you've tested out all the concepts in the situation in which they will need to operate. So as you traverse over from the left side to the right side, again, there are no surprises. Since you don't have access to the hardware in the left side in many cases, where it's actually unwieldy or it's infeasible to have it in large quantity, models are critical. And so being able to model the different algorithms and code, being able to model the vehicle in different situations, as well as the scenarios and scenes, is a critical aspect from a DevOps perspective. So we hear that digital thread are important. Is that in conflict with DevOps approaches? Some people think so. And I sometimes try to get to the heart of why they think that. And I think it's around the mental model. Let me show you a slide to illustrate that. This is one depiction of a system lifecycle. If you look from left to right, you can sort of see the typical stages that a process or system development goes through before it gets shipped. And from the Mathworks capability standpoint, we have capabilities in all of those different boxes, being able to look at the system behavior at a high level, being able to express subsystems and how they're going to behave, the implementation, the verification and validation, and even the system as it operates. And so the models, as they evolve and are refined left to right and right to left, represent that digital thread. Now, let me look at a completely different perspective of it, however. If we lift out the containers or the boxes and just put those at the bottom for a second, and you look at the thread of a system lifecycle, Agile, we'll look at it this way, okay? And so when we map those same steps into the DevOps or Agile lifecycle, that's the way it looks. But all the same capabilities that I mentioned earlier can still map. So if I move down from the top left to the bottom left, you still have that digital thread that's represented. But then when you start to build the rest of the infrastructure around DevOps, you start to see how things like Git, things like Jira and CI/CD systems can really accelerate that workflow from left to right, maintaining the digital thread, but also supporting DevOps. The really interesting aspect of that is that when you move from a requirements-based development process, maybe a greenfield type of situation, you can use the same infrastructure, the same tooling to say, I've got a system in the field. I want to update it in the field, or I need to correct a fault in the field. I can start on the right-hand side, get the data from the system in operation, and use those simulations, use those V&V techniques, but in an automated way. Again, with the spirit of DevOps, to be able to accelerate how I move through that cycle to release an update or new functionality. So we very much see that the digital thread and the DevOps perspectives can be brought together if they're approached the right way. Yeah, that definitely made things more clear. Would you define innovation as a central pillar in digital transformation in R&D organizations? It's a very interesting question. Innovation and digital transformations are both broad terms. We certainly have situations where we see companies that try to innovate, but actually doesn't lead to any kind of digital transformation. Gartner Research published the result of a survey about a year ago, mm-hmm. where they looked at AI projects that were done by various customers. And they found that about 50% of the AI projects
only about 50% of the AI projects actually made their way into production. And so there's a big situation, a big problem, where how do you take innovative ideas and actually lead them to results, which is actually going to lead to the digital transformation. That's why we place such a large emphasis on our code generation capability, our ability to automatically implement, realize the things that people want to express as innovations. Because the ability to generate code, the ability to generate Docker containers of those innovative ideas is really the way to bring those two concepts together to create that change, to create that value stream that I mentioned earlier. Yeah. So what approach would you recommend to implement digital transformation in R&D companies? Digital transformation, just like any other organizational change, requires keeping track of at least about exactly five elements. There's the strategy, of course. Where am I heading? How am I going to get there? And so on. But there's the organization, the team, the skills of the team, and their abilities to execute. There are the tools and technologies that they're going to rely on. There's the workflow or the process in which they're going to use the tools. And then there's the culture. And if we try to get a little more technical, who and what is required to go through the digital transformation, as you said? In terms of being more technical, you need technologists who are broader thinkers, who are flexible. You need tools that are capable of fitting into different workflows and different approaches. And then you need people who know what the endpoint is from a technology standpoint. The reason I emphasize tooling and the need for the tooling to be flexible is that if you think about the organization, the staff and their skills, they know how to use tools. They know how to be productive in the use of the tools. And if you want to change the process, it's too much to ask the team to both learn new skills, learn new tools, learn new workflows, and learn new objectives. Okay, it's just too much to try and master at one time and have a successful project. And so it's important from a technology standpoint, from a tooling standpoint, to be able to support different types of workflows with the same tools. From our perspective with MATLAB and Simulink, that I think is one of our strong points, is the ability to look at things from an interactive standpoint, because that's important for innovation, to be able to automate the execution of the tools, because that's important for rigor and for DevOps types of approaches. And so flexibility in tools, as well as strong technology leadership, are the kinds of ingredients that are really important in a digital transformation strategy. But I think the other thing that would underscore is that if you stop thinking about it as digital transformation, when I think of the term, I think of, you know, I'm on one bank of the river and I want to cross over to the other bank. There's a place where I am, there's a place I want to get to. Digital transformation is really about those projects as milestones, where each milestone has benefit and can be celebrated. Because you want to have something that you can celebrate as a team, you can celebrate that team success to other teams, and that's how you start to move the culture into place that allows the organization to move where you want it to go from a strategic standpoint. Mm-hmm. And how do MathWorks modeling and data analytics technologies support effective digital transformation? Well, MATLAB and Simulink have been used for a long time. So first of all, there are a lot of people who know how to use MATLAB and Simulink. They're flexible, so they can be used in many different paradigms, many different workflows, as I mentioned earlier. They also interoperate well with other tools and systems from other vendors, as well as open source, as well as programming languages and so on. So the ability to mix and match and plug and play MATLAB and Simulink capabilities is an important aspect. The ability to, as I mentioned earlier, to implement the ideas to a variety of frameworks, whether you're talking about implementing them as Docker containers to the cloud, implementing them as effective source code that's going to run an embedded system, or implementing them to the variety of edge systems that different companies and different industries consider. An edge system could be a small intelligent gateway device, you know, connection to a network, or you could think of it as an automobile, because an automobile is another type of edge system. So the variety of technologies that comprise what needs to be transformed across different industries is a huge range. And so we have ability to flexibly and automatically generate implementations for that range of systems, that range of scenarios, that range of platforms, and that really helps give us an advantage in that area. I wanted to ask you to provide for specific examples for systematic use of data or for models, but I wonder, might those be the examples you were thinking about?
Well, let me give you some real examples with real customers. Uh-huh. One customer, Lockheed Martin. Lockheed Martin published a case study with one of our partners, Domino Data Lab, just a couple of weeks ago. And what they did is they used Domino Data Lab to access the data and to create automation capabilities for the staff, the data scientists at Lockheed. And they found, after implementing a solution involving MathWorks capabilities, Domino Data Labs, and NVIDIA GPUs, that Lockheed was able to realize savings on the order of $20 million through that implementation. And they expect that savings, the cost savings, to improve as they build more experience and have more reuse. There's several reasons, several aspects behind that number. One of them is all the teams were able to get easier access, more rapid access to the data in order to help them do their work and create their innovations. That second thing is that they were able to automate more of the work. They were able to generate better features for their AI models. They were able to test them automatically as opposed to manually. And one of the results of that is that the data scientists, who are a scarce resource at Lockheed, just like every other organization, were able to do their work more effectively, which gave them more time to then look for additional projects, new projects that would be additional revenue streams to the group. And so that's one example from the standpoint of systematic use of data, particularly with a data platform. Another example, looking at a customer who's applied the systematic use of models, is this one. When we think about model-based design, which is a workflow in the use of our products, systematic use of models just is what it involves, because it involves the use of models from the standpoint of requirements capture and delineation and correction, to the system level definition, to the subsystem implementations, to the verification and validation, and to even supporting the system and operation in the field. So model-based design itself involves systematic use of models. But Atlas Copco has taken it to the next level. What they've done is they've taken the model-based design approach and used that as a core set of capabilities from a development standpoint. But they've also taken the modeling capability and connected it to their manufacturing processes. So as they manufacture the products, they are able to look at them as they come off the manufacturing floor and make sure that they're within the quality ranges and make sure that they're going to be robust and reliable off the plant. You know, I find this super smart. Are the approaches for modeling and for leveraging data distinct and separate from each other? In many cases, we find people who think so. Hmm. Okay, you have engineers who say modeling is front and foremost, and you have data scientists who say data is king. Okay, it's all that reflects reality. It's got to be the only thing, and each one of them has blinders on, and. I think that's emerged over time because as organizations are trying to make data more prominent and more central in how they move forward, they've actually lost some of the connections of the data to the real system, the data to the engineering. In fact, modeling has to be able to include data, either models coming from data, or if you're running a simulation, you want to be able to run a simulation with a model that actually has real data streaming through it, because that's the way of doing road testing. That's the way of testing automobiles virtually, because you're not going to just have synthetic road test data. You're actually going to use real road test data, because every automobile is collecting that data. So that's an important aspect. You also want to be able to use data in a different way. You want to be able to take data and use it to inform or tune the model. So you have data from a real system, a single system in the field. You take measurements from it and you use it to tune the model of that system, and what you end up with is a digital twin. That digital twin lets you do things like look at future scenarios. Am I going to be able to execute against the future needs? Am I going to be able to work well? Do I need to do a maintenance call? So digital twins are a second important aspect. Going the other way, a data scientist needs data to create good AI models. In many cases, the data is not available for the kinds of situations that they need the model for. You know, if I have a fault condition, you don't want data from a fault condition because you don't want a faulty machine. And so in many cases, you'll use models to actually synthesize data for those kinds of scenarios and use that synthesized data in conjunction with real data in order to improve your AI models. So the confluence, that connection between models and data must be strong, because they actually bring a lot of strength and benefit to each other. Jim,
Thank you very much for those clear and crisp insights. Thank you very much, and thanks very much for your questions. Very good. עכשיו, להדגמה ראשונה מתוך 4 של פיצ'רים חדשים וכמה טיפים שלא כדאי לכם לפספס בכלי מטלאב וסימיולינק, אני שמח להזמין לאולפן את צוות מהנדסי האפליקציה של סיסטמטיקס, הגר חן, לורנס אממה ואיתמר אנגלמן. שלום לכולם, שמי הגר ואני מהנדסת אפליקציה בחברת סיסטמטיקס. בסקירה הבאה נכיר מספר כלים שיסייעו ויעלו את תהליך העבודה שלכם. אז אם לא שמעתם על ה-Live Editor, זה הזמן להכיר אותו. ה-Live Editor היא סביבה אינטראקטיבית המאפשרת לנו לחקור את המידע באופן יעיל ולהפוך את הקוד שלנו לסיפור קרי עם תמונות, משוואות והיפרלינקים. אחד מהפיצ'רים המקילים עלינו בעת כתיבת הקוד הוא השלמה אוטומטית, שעוזר לנו לכתוב את הקוד במהירות ומצמצם את האפשרויות לטעויות סינטקס. ומה לגבי תוצאות הסקריפט והוויזואליזציה? אז ניתן לבחור אם תוצאות ההרצה יופיעו בסקריפט עצמו או לצידו, ובכך לאפשר לנו גמישות תצוגה, כפי שאתם רואים ממש פה לפניכם במצגת. אז הלייב סקריפט מכיל פקדים אינטראקטיביים המאפשרים לייצר מעין אפליקציה אינטראקטיבית בתוך הסקריפט. את תוצאות הפקדים נראה בלייב. אז עכשיו כשאתם מכירים את הלייב אדיטור, ניגש לפיצ'ר הבא הכלול בתוכו. ה-Live Editor Tasks מאפשרים לנו ליישם משימות אינטראקטיביות, כמו למשל לנקות דאטה חסר. בצורה כזאת אנחנו מקצרים את תהליכי הפיתוח ויכולים להתרכז באלגוריתם עצמו. כשאנחנו בוחרים משימה, נפתח לנו חלון בתוך הסקריפט. בחלון הזה אנחנו בוחרים את המשתנה עליו נרצה לבצע את המשימה, את הפרמטרים והמתודות איתם נרצה לעבוד. בסיום, נראה את התוצאות בצורה ויזואלית, ונוכל לייצר קוד בצורה אוטומטית מכל הפעולות האינטראקטיביות שביצענו, וזאת מבלי לכתוב את הקוד בעצמנו. וכעת, כחלק מתהליך האוטומציה והנגשת האפליקציה למשתמש, בואי נראה מה הדרך הנכונה לבניית אפליקציות במטלאב. אז למי שלא מכיר, האפ דיזיינר היא סביבת פיתוח אינטראקטיבית לבניית אפליקציות במטלאב. בעזרתה, ניתן לפתח אפליקציות בצורה מקצועית ונוחה, מבלי להיות מפתח מקצועי. סביבת הפיתוח באפ דיזיינר עשירה, נוחה ונגישה למשתמש, וכוללת מגוון רחב של רכיבים המאפשרים בניית אפליקציות מגוונות ותפריטים אינטואיטיביים. מבחינת כתיבת הקוד, האפ דיזיינר כולל עורך אוטומטי המקל מאוד על כתיבת הקוד, ומאפשר כתיבה מהירה ונוחה. לבסוף, אפשר לשתף את האפליקציות שלכם גם בפלטפורמת ווב, מה שמאפשר למשתמשים לגשת לאפליקציות דרך דפדפן האינטרנט ולהריצן משם. כעת נראה איך אפשר להשליך את תהליך האוטומציה לאפליקציות מטלאב קיימות. האם אתם יודעים שניתן לשמור פעולות שביצעתם באפליקציות או אפילו בגרף או טבלה ולייצר מכך קוד אוטומטי לחלוטין? אז כאשר מייבאים מידע לתוך מטלאב, לדוגמה קובץ מסוים, מספיק לעשות זאת פעם אחת ידנית, ולבחור לייבא זאת כפונקציה או כסקריפט, על מנת להפוך את התהליך לאוטומטי ויעיל. אותו דבר בעבודה על גרפים, טבלאות, וכל מיני אפליקציות שמאפשרות לנו לשמור על שלבי העבודה שלנו לשימוש חוזר. כחלק מהפעולות האוטומטיות שניתן לבצע במטלאב, לא ניתן להתעלם מאפליקציות התיוג הרבות של מטלאב. דוגמה לאחת מהן זו אפליקציית ה-Image Labeler, שבעזרתה ניתן לתייג תמונות במגוון צורות. בסרטון שלפנינו, אנחנו רואים תיוג לפי פיקסלים המשמש לביצוע סמנטיק סגמנטיישן. וזו רק דוגמה אחת לאפליקציות התיוג הרבות והמגוונות של מטלאב המאפשרות לקצר את תהליך הפיתוח. מבלי לכתוב אפילו לא שורת קוד אחת. אז מה ראינו? דיברנו על ה-Live Editor וה-Live Editor Tasks המאפשרים לנו לכתוב סקריפטים אינטראקטיביים. דיברנו על ה-App Designer המאפשר בניית ממשקים חדשניים. וראינו שניתן להפוך פעולות אינטראקטיביות כמו עריכת גרפים וטבלאות לקוד אוטומטי. לבסוף, הכרנו את אפליקציות התיוג שחוסכות לנו זמן והופכות את שלב העיבוד המקדים לאיכותי ויעיל. יישארו איתנו לקבלת תכנים נוספים. תודה רבה. תודה להגר. כעת, לשיחה על מערכות אוטונומיות וטרנספורמציה דיגיטלית, אני שמח להזמין את מנהל מוצר ראשי במאת'וורקס, אבי נחמיה. או כמו שאנחנו קוראים לו כאן, אבי נחמיה. היי אבי, thanks for joining us. Thank you for having me. It's good to talk to the Systematics team again. It's been two years now since I visited Israel last.
Okay, and you know everybody is using your Israeli name. So thanks for joining us from Boston. And may I start with the first question? What capabilities turn a system into an autonomous system? Sure. So there are three things. Let's start with the first. So first is the system has to be able to sense. So it uses sensors like camera, radar, LiDAR to take measurements from the environment. From there, it has to perceive. It has to process the sensor information, define the environment, the ground, the obstacles around it. And lastly, it has to act. So it has to take the output of the perception, and it has to adjust, in this case, a car, it has to adjust the steering, the acceleration, the brakes, so that it can move and act in accordance with the environment. So again, three things. It has to sense, mm-hmm. it has to perceive, and it has to act. Mm-hmm. So I'm curious, could you please provide your view on area of applicability of autonomous systems in the largest industries in Israel? Aerospace and defense, communication, and medical devices. Really, we think of the applications of autonomous systems three ways. There's ground-based, there's air-based, which you see in defense, mm-hmm. and then internally, which you see in robotics. And there are autonomous systems everywhere, from self-driving cars, self-driving taxi, in defense for surveillance, and then internally for medical, for its service robots and other help robots like that. Can you share with us a few examples of companies in industries that you mentioned which integrated autonomous capabilities into their products? We're just getting through the pandemic. Here's the first one. This is from Western Robots. They're based in Singapore. And they created an autonomous disinfecting robot at the start of the pandemic. They used MATLAB and Simulink, and they used that to help fight the pandemic. The second is Voyage. Voyage built and currently still builds a fully autonomous taxi that is used in the largest retirement communities in the U.S. And lastly, this is from ClearPath Robotics. They build warehouse robots that are used use autonomous technologies to automatically move payloads around different warehouses. So here are three examples, but the use of autonomous systems and MATLAB and Simulink is very widely prevalent in the industries. Mm-hmm. And how is digital transformation implemented in development of autonomous systems? That's a great question. And with the COVID pandemic, we're seeing a lot more digital transformation as people are moved from their labs into the virtual world. And the main way it is through simulation. There are digital versions of the platform. So here a car and a UAV. And then we are running simulations for the more dangerous or difficult or time-consuming parts that these systems might face to both improve productivity, improve safety, and for system testing. Avi, thank you very much for this talk, and we hope to see you back here again. All right, thank you for your time, and hope to see you in Israel soon. עכשיו בואו נחזור אל צוות מהנדסי אפליקציה של סיסטמטיקס, הגר, לורן ואיתמר, לחלק השני של ההדגמה. שלום, שמי לורן ואני מהנדסת אפליקציה בחברת סיסטמטיקס. ברוכים הבאים לארבע דקות שיעזרו לכם לקצר את הזמן פיתוח במטלאב. אתם עובדים עם דאטה מסוג טיים סיריז, יש לכם המון דאטה ואתם לא יודעים איך לעבוד איתו, אתם לא יודעים איך לעשות אוטומציה במטלאב. בואו נראה ביחד איך הכלים במטלאב עוזרים לנו לפתור את הבעיות האלה. אז עבודה עם דאטה מסוג טיים סיריז, כלומר סדרות זמן, היא לא עבודה פשוטה. יש הרבה אתגרים, כמו דאטה שמגיעה ממערכות שונות, בפורמטים שונים, עם קצב דגימה שונה. לאחד אותם יכול לגרום לערכים חסרים, וכשנרצה לנתח אירועים ספציפיים, אז המשימה לא תהיה פשוטה. הפתרון, לעבוד עם טיים טייבלס. על ידי שימוש ביכולות זו, תוכלו לאגד מידע שכולל גם יחידות זמן, ולנהל את כל המאגר שלכם בצורה יעילה יותר. טיימטייבלס משלב את היכולות של השימוש בין טבלאות, שהעבודה איתן מאוד נוחה, לבין היכולות של דאטה מסוג טייטיים. אנחנו מעבירים את הטבלה שלנו לטיימטייבל באמצעות פקודה אחת, וברגע שיש לנו דאטה מסוג זה, אנחנו יכולים להשתמש בהרבה פונקציות שנותנות לנו פתחונות לבעיות שדיברנו מקודם. פונקציית טיימרנג' למשל, מאפשרת לנו לסנן את הדאטה לפי תאריכים,
לדוגמה, מתאריך התחלה עד תאריך סופי. ופונקציית סטאקפלוט מאפשרת לבצע ויזואיזציה של כמה סנסורים לעורר ציר זמן אחיד ולחקור אירועים חריגים. פונקציות נוספות לדוגמה הן פונקציית סינכרונייז המאפשרת לאחד שני קבצי דאטה לפי זמנים. ופונקציית ריטיים מאפשרת לסדר את קצב הדגימה של הדאטה שלנו ומבצעת השלמה של ערכים חסרים במספר שיטות אפשריות. עכשיו שסיימנו לעבוד עם קובץ אחד, מה אנחנו אמורים לעשות כשיש לנו 1,000 קבצים? ניתן להשתמש בדאטה סטור כדי לקחור, לסדר ולייבא מספר קבצים שיש לנו בתיקייה ולצמצם את הזמן הטעינה או טיפול בכל אחד מהקבצים. נוכל לחשוב על אליו כפוינטר שמצביע לתיקיית קבצים וכל פעם מייבא את החלק הרלוונטי לתוך מדלאב מבלי לתפוס את כל המקום בזיכרון. אבל איך אפשר לבצע זאת בכל זאת פעולה על כל הקבצים שלי בתיקייה? לדוגמה, לחשב ממוצע. אם לא הכרתם כבר, אז תכירו טול. מערך מסוג זה, זה מאפשר לנו לעבוד עם מדע טורי שלא נוכל להכיל בזיכרון שלנו, בגלל הגודל שלו. והחישובים שרצינו לבצע יעשו באופן טורי על מקטעים של הדאטה. אנחנו יכולים לעשות איתו כל מה שאנחנו רגילים לעשות עם קבצים רגילים, ויזואיזציה, אנליזה והשוואות, ומבחינתנו, המשתמשים, אין שום הבדל. מה הכוונה אין הבדל? במקום להשתמש ב-read time, נגדיר data store ונעטוף את ה-data store ב-toll array. וזהו, האופרציות שנרצה לעשות עליו יישארו זהות, כלומר, אין שינוי סינטקס. הפקודת gather בסוף מאפשר לבצע את הפקודות מהשורות הקודמות במטלאב, ומבצעת אופטימציה כך שמספר המעברים על הדאטה יהיה מינימלי. עכשיו שהקוד שלנו עובד, מי מבטיח שימשיך לעבוד גם אחרי העדכונים בשינוי גרסלות? כדי לבדוק שהקוד שלנו ממשיך להתנהג כמצופה, נשתמש בפלטפורמה של יוניט טסטים. הפלטפורמה של יוניט טסטים הם בעצם בדיקות שבודקות האם האלגוריתם שלנו ממשיך לעבוד כרגיל גם אחרי העדכונים. אחרי הגדרת היוניט טסטים, נריץ את כל הטסטים באמצעות פקודת של run test, במטלאב תריץ את כל אחד מהבדיקות ותרכז את התוצאות בדוח סיכום הכולל איזה טסטים עברו ואיזה נכשלו. אז אם אתם עובדים עם דאטה מסוג time series, תעברו כבר עכשיו לעבוד עם time tables. תשתמשו בטול ודאטה סטור כדי להתמודל עם כמות גדולה של דאטה, ותבנו יוניט טסט כדי ליצור ולבצע אוטומציה ולבנות אלגוריתם רובוסטי יותר. תישארו איתנו לקבלת תכנים נוספים. כלי מטלאב וסימיולינק נמצאים בשימוש נרחב ועמוק גם בזירה הרפואית. כתב השטח שלנו אורי שילה יצא לבדוק חברה ישראלית שמפתחת בעזרת הכלים האלו גלולה אחת קטנה אבל גדולה. את רוב המקרים של סרטן מעי הגס ניתן למנוע באמצעות בדיקת אבחון מוקדם. למרבה הצער, ההיענות לבדיקה מאוד נמוכה. חברת צ'קאפ מאוספיה לקחה על עצמה אתגר להתגבר על הקשיים שמונים מאותם אנשים לעשות את הבדיקה בפוטנציאל להציל את חייהם. החברה שלנו פיתחה טכנולוגיה ייחודית שנקראת סיסקן, מבוססת קפסולת דימות לזיהוי של פוליפים במעי הגס בשלבים מוקדמים לפני שהם הופכים לסרטנים. הבדיקה עם המערכת שלנו כרוכה במינימום אי נוחות אצל הנבדק. אלומות אקסריי משודרות מהגלולה אל כיוון הדפנות של המעי. אנרגיית אקסריי המוחזרת נקלטת על ידי הגלאים על הקפסולה. נשמע פשוט. זה הכל? רק התחלתי. יש עוד מרכיב מאוד חשוב בטכנולוגיה שלנו, הוא נקרא סיסקן טרק. מערכת הטרק מבצעת בקרה על פעילות הקפסולה, תוך צמצום חשיפה של הנבדק לקרינה, וגם ניהול אופטימלי של משאבי הסוללה. איך השימוש במטלאב עוזר לכם? מודולים מבוססים מטלאב משולבים בכל מחזור החיים של המוצר שלנו. מטלאב אפשר לנו את הגמישות של מעבר משלב הפיתוח האלגוריתמי להטמעה ישרה בתוך המוצר. שילוב של קוד בתוך המיקרו-קונטרולר, ועד לאפליקציה שנמצאת על PC. שילבנו מודולים מבוססים MATLAB לאורך כל מחזור החיים של המוצר שלנו. בשלב הייצור, מערכת מבוססת MATLAB אחראית על אוטומציה של חלק מהבדיקות ועיבוד הנתונים לקיולים. בשלב הקליני, האלגוריתם ממומש ב-MATLAB מוטבע בתוך המיקרו-קונטרולר שיושב על הטרק, והוא בעצם המוח מאחורי הבקרה של הקפסולה. בשלב העיבוד נתונים אחרי הבדיקה, האלגוריתם ממומש ב-MATLAB אחראי על תהליך השחזור של הנתונים של הסנסורים והפיכתם לתמונה קלינית. כמו שזה קורה גם במדיקל אימג'ינג אחרים, כמו CT ו-MRI, גם בשלב האחרון, ניתוח של נתונים קליניים. אנחנו משתמשים באפליקציה שמקומפלת בעזרת קומפיילר של MATLAB,
מהווה ממשק ויזואלי למשתמש. מה התוכניות לעתיד? עכשיו שאספנו הרבה נתונים, זה טבעי שנשלב אלגוריתמים מבוססי למידה עמוקה בתוך המוצר שלנו, גם באמצעות הכלים זמינים במטלאב. אנחנו מתכננים את השלב הזה ונעזרים בייעוץ של סיסטמטיקס כאן בשביל לעשות את זה באופן מיטבי. איזה פיתוח מדהים. אורי, תודה. עכשיו, לחלק השלישי של הדגמת פיצ'רים חדשים וטיפים במטלאב וסימיולינק. הגר, לא ראה ניתמר, הבמה שלכם. שוב שלום. אני רוצה לספר לכם שמטלאב זו סביבה שיתופית, המאפשרת לכם לשתף את העבודה שלכם עם אנשים שאין להם מטלאב. עם קולגות מהצוות ומהארגון שלכם, או עם קולגות לא מהארגון שלכם, משתמשים ולקוחות. בסשן הקצר הבא, אכיר לכם כמה מתלי השיתוף הקיימים במטלאב. בגרסת ה-2020A יצא כלי חדש, ה-Web Observer. הכלי הזה מאפשר לכם לשתף אפליקציות שנכתבו באפ דיזיינר דרך הווב. בואו נראה איך זה עובד. את האפליקציה המוגברת נוכל להעלות לשרת, מה שנותן לנו את היתרון שכל משתמש יוכל להתחבר לחנות האפליקציות ולהפעיל את האפליקציות משם, ללא התקנות נוספות. אל השרת הוובי ניתן להעלות אפליקציות ומודלים של סימוליפ ולגשת אליהם באמצעות שם משתמש וסיסמה וללא הגבלה של מספר המשתמשים. מבחינת גרסאות MCR, התמיכה היא מ-19B ו-6 גרסאות קדימה. דרך נוספת לפרודקשן היא הפרודקשן סרבר. איך זה עובד? אנחנו מקמפלים את אלגוריתם המטלאב שלנו ומייצרים קובץ CTF. אותו CTF מכיל את האלגוריתם שלנו שנכתב במטלאב. כאשר אותו אנחנו מטמיעים בשרת. הפרודקשן סרבר יכול לנהל מספר גדול של בקשות בו זמנית, ומבחינת ניהול גרסאות MCR, אין בעיה לנהל מספר גרסאות MCR במקביל. דבר חשוב בשרת זה שאם ביצעתי שינויים באלגוריתם, השינויים מוטמעים בצורה אוטומטית, מבלי להתחיל את השרת. ניתן לבצע אינטגרציה בין הפרודקשן סרבר לבין דאטה סורסס נרחבים. ומבחינת המשתמש, אז הגישה לאפליקציה יכולה להיעשות במגוון דרכים, מאפליקציות הכתובות בשפות כמו C-Sharp, Java, Python, כאשר האלגוריתם שעומד מאחורי האפליקציה הוא מטלאבי והפרונט-אנד משתנה. ניתן גם לגשת לאפליקציה דרך הווב או דרך דשבורד צד שלישי. אני אציין שהפרודקשן סרבר יכול לרוץ גם על פלטפורמות ענן כמו אמזון ואזור. כלי חדש מה-2020A הוא הסימולינק קומפיילר. ניתן לשתף את מודל הסימולינק או על ידי אפליקציות שהוצבו באמצעות האפ דיזיינר, כלי יהודי לבניית אפליקציות במטלאב, או על ידי קימפול המודל. דרך ראשונה לשיתוף היא באמצעות קובץ אקזה. דרך נוספת לשיתוף היא באמצעות ה-Web Observer. ודרך אחרונה לשיתוף היא על ידי הפרודקשן סרבר, כאשר הפרונט-אנד נכתב בסביבה שונה כפי שניתן לראות. ניתן לעבוד עם מטלאב בענן. לעבודה בענן הרבה יתרונות ואפשרויות. ניתן לגשת לבסיסי נתונים גדולים ללא בעיה. הענן מאפשר גישה לחומרות נוספות שייתכן ואין לכם גישה אליהם מהדסקטופ שלכם, ובכך תוכלו לעשות סקייל-אפ ולבצע ניתוחים וחישובים אינטנסיביים. ואפילו מאפשר גישה לתוכנות שלך מכל מקום ומכל מכשיר. ואם כבר קלאוד, האם שמעתם על המטלאב אונליין? אז כן, ניתן לגשת למטלאב גם באמצעות דפדפן אינטרנטי. מה זה אומר? לא צריך להוריד את המטלאב מקומית על המחשב, ניתן לגשת אליו מכל מחשב או דפדפן, והוא מאפשר עבודה עם הגרסה התקנית ביותר של מטלאב. ייכנסו להתנסות בעצמכם דרך matlab.matworks.com. אז מה ראינו? דיברנו על ה-Web Observer, ה-Production Server וה-Simulink Compiler, פלטפורמות המאפשרות שיתוף אפליקציות. דיברנו על פתרונות ענן ושימוש במטלאב אונליין. יישארו איתנו לקבלת תכנים נוספים. תודה חברים, נתראה בהמשך. עכשיו לשיחה על תפקידה של הבינה המלאכותית בטרנספורמציה דיגיטלית ובכלי MathWorks, אני שמח להזמין מבוסטון את מנהל מוצר Deep Learning ב-MathWorks, דייוויד ווילינגהם. היי דייוויד, we're happy to have you with us today. Hi, and look, it's my pleasure. Always happy to speak about AI. It's a passion of mine. Happy to share that passion with you and your audience. Amazing. So let's dive deep in.
AI became a mega trend in the last few years in many areas. From your experience, where do you see the real value of using AI in engineering? Look, great question to start us off. Engineers are always looking for innovative solutions to the problems that they're working on. What AI has done has given them another tool in which they can draw upon to try and find these solutions. In many cases, it's used to augment existing processes, and other cases, it's been used to completely replace existing solutions. Here we see on the screen several examples of AI being applied to industrial applications in engineering. If you focus on the top right, we'll go through a couple of those examples. For example, Denso, they're replacing traditional control models with ones based on deep learning. And the reason why they're doing that is so that their engine control units can handle more complex scenarios that they weren't able to do before. Another example there is Airbus. What they're doing there is they're trying to accelerate the speed in which they can do monitor and predict maintenance defects on their airplanes. They wanted to have a model running in real time for their technicians to use to detect their defects and classify them on the spot. They look to deep learning to achieve this and have that running on an embedded machine while they're walking through the hangar. Two great examples of engineers using AI to get some great results. Great examples indeed. Now, you know, many engineering systems where AI is being applied will operate in society over a period of multiple years. How are organizations looking to manage this system throughout their life cycle? AI is aligning traditional engineering workflows and practices with those found in computer science and IT. Specifically around what you just mentioned, managing the delivery and life cycles of models once they're put into systems in which they reside. There's a few terms that are being used to describe this: DevOps, ModelOps, MLOps. You know, they all talk about the similar concept. And here is a graphic that, you know, highlights this process. What we see that it's continuous, where models are designed in platforms like MATLAB and Simulink, then tested, deployed, and then updated as new data comes in. Across all of these stages, it's not one, but a combination of different software pieces running on the edge or cloud coming together to build a complete solution. Mm-hmm. Atlas Copco is a good example highlighting this. They have 120,000 connected machines all over the world running models built in MATLAB against live data for applications in predictive maintenance. They were able to achieve this by combining, you know, different software platforms together to scale this to what you see on the screen. As you may know, in Israel, AI adoption is taking place in many industries and application segments, such as autonomous driving, industrial inspection, medical devices, or communication. From your experience, in which segments do you see the biggest impact and potential of growth of MathWorks AI technology? Another great question. You've got some good ones for me today. My answer to this is all of them. Every single industry is looking to incorporate AI in some capacity. The impact and growth is determined, or how we see the impact and growth is it being determined, is by the level of maturity and adoption within these industries. Some of them are more in the R&D phase, others are more mature and actually looking to create standards for certifying systems that AI have within them. And look, we're working on both fronts at MathWorks. First, by providing the functionality and examples for domain experts to use, but also working with the standards committees in developing the certifications that they need to incorporate AI within the systems that are being developed. We've got a great history of this. We've got a couple of those certification kits we supply up on the screen, but we're also working with bodies such as Euro, CAE, and SAE in developing the next generation standards. And in the case of Euro CAE, it's for standards of AI within aerospace systems. Yeah, and that's relevant to all segments mentioned here. Yeah. All right. Now, we observed the use of open source software in the Israeli market. What is the advantage MathWorks AI technology have over these alternatives in the AI domain? Oh,
Another great question. I'm going to say all of the questions today have been fantastic. Thanks so much. That's all right. Look, in order to answer it, I wanted to talk about the fact that MathWorks' philosophy has always been to make MATLAB, the platform that our engineers use, the most easiest and most productive for them to use, right? We're focused on building tooling that covers the entire workflow for building systems that include AI, from the data preparation to the modeling, to the simulation testing and deployment. So this is our focus, making sure they're able to do all of these parts of the workflow. And we currently have hundreds of domain specific examples for applying AI in engineering in each of these buckets, from computer vision, to more specific areas like radar. If I focus on the simulation and test area, look, this will highlight a good differentiator on how MATLAB can be applied. And it's actually in the space of model-based design, another platform, right, we have called Simulink. Here we see engineers are looking to use model-based design in Simulink for simulation, integration, and continuous testing of deep learning-driven systems. In this particular example, we see a lane detector and a vehicle detector based on deep learning running in a simulation environment. These models can now run alongside other aspects of a self-driving car, such as the vehicle dynamics. You know, the ability to integrate AI models within these larger systems to simulate and test them. Look, this is a great capability that you can achieve within MATLAB and Simulink. Just something else I'd like to mention here is the following. Like, many users may not be aware of this, so it's a great chance to advocate what I'm about to say. Look, MATLAB happily works with open source too. You know, our users have the choice to be able to use MATLAB for the tasks they want and open source for other tasks that they are working on as well. Here we see a graphic in which it shows how you can import some deep learning models from other platforms like TensorFlow into MATLAB and use MATLAB for other parts of the workflow. And here's a great example of this from Mitsui Chemicals. They had a model from TensorFlow that they wanted to put into the hands of their end users. And they had a challenge in being able to build an application to do this. They had a lot of experience in building applications in MATLAB. So they decided to import the model into MATLAB and create that end application and deploy it for the end users. A great result, combining multiple frameworks together in order to achieve the best possible outcome for their users. Thank you very much, David, for your insights and demonstration. May I note that they were even better than the questions. Appreciate your time today. Look forward to accelerating the pace of engineering and science with everyone now and into the future. Thank you so much. It was great. וכעת, לחלק הרביעי והאחרון של ההדגמה עם צוות מהנדסי האפליקציה שלנו. שלום לכם. שמי תמר אנגלמן, ואני אביא בפניכם מספר טיפים שיעזרו לכם לצלוח את היום-יום שלכם בקלות ובנעימות. אני מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס. ביום-יום שלי מתעסק בסימולציות ומערכות ריל-טיים. הדבר הראשון הוא הדוקומנטציה. לגבי מבחינת הדוקומנטציה של MathWorks, אין עוררין, היא פשוט טובה. ובתכלס, זה המקום ללמוד בו כיצד לעבוד עם התוכנה. אז על כל שאלה או תהיה, להתחיל משם. הדבר הראשון שהייתי רוצה לציין, בגלל שיש המון המון דאטה, גם בדוקומנטציה של MathWorks, הייתי ממליץ להתחיל עם Ctrl+F. ואת השימוש בקונטרול-F תוכלו למצוא את המחט בערימה של השחת בתוך החיפוש. לעתים תעדיפו דווקא לחפש בגוגל את התשובה. כמובן ניתן להגיע לדוקומנטציה וויבית, אך תוכלו למצוא המון המון מידע נוסף, הן של MathWorks והן של משתמשים חיצוניים. ואם גם מדברים על דוקומנטציה, ידעתם שיש אפשרות לגשת לגרסאות ישנות בוויב? שימו לב, לפעמים זה יכול להיות יעיל. ולדעתי, הטיפ הכי שימושי, אנחנו לא תמיד זוכרים את הסינטקס של הפקודות. גיליתי שהדרך הכי נוחה למצוא את אותה פקודה היא על ידי גישה לפונקציה דומה, אך שונה. ותחת see also, לרוב תופיע בתור ההצעה הפונקציה המיוחלת. עכשיו, בואו נתקדם אל הקוד אנלייזר. הקוד אנלייזר מייצג מצב של בדיקה סטטית של הקוד. ואכן אני מניח שכולכם עובדים איתו. בגדול, אדום יש לך שגיאת קימפול, כתום, שים לב, ניתן לשפר את הקוד, ירוק, good to go. הקוד עבר בדיקה סטטית ונראה שהוא תקין. אז בפועל, כאשר אנחנו באים לבדוק את הקוד,
יש ברשותנו מספר עזרים שרצוי שנשתמש בהם. הסרגל בצד ימין מראה את כל השגיאות וההערות שנמצאו. ריחוף מעליהם ייתן לכם אינדיקציה על השורה הבעייתית עם הבעיה שנמצאה. כמו כן, תוכלו לקרוא מדוע יש בעיה, ואם ישנה דרך פשוטה לתקן אותה, ישנו לחצן פיקס שפותר חלק נכבד מההערות. הבעיות יכולות לנבוע עקב שימוש בפונקציות ישנות, טעות סינטקס, הקצאת זיכרון וכדומה. כמובן שברגע שהבעיה מתוקנת, ציון הרמזור מתעדכן אפוא. ניתן לראות שכאשר ייעוד הקוד משתנה, במקרה שלנו, אמרה לקוד C לצורך העניין, אז אינדיקציית הקוד אנלייזר תשתנה בהתאם. כמו כן, ניתן לראות את כל ההערות על מסמך אחיד, וכך לעתים יותר קל לברור את המקומות ספציפיים שצריכים התייחסות. שימו לב שמבחינת השוואות בין גרסאות, יש כלים מקומיים במטלאב, לא צריך ללכת לכלים חיצוניים. חלק מובנה מהיכולות הוא בעצם השוואה בין פריטים, בין שורות קוד שונות. ניתן לבצע מרג' ובעצם להתקן את הקוד החדש. למה ציינתי פריטים? כי ניתן להשוות בין סוגים שונים של קבצים. במקרה הזה, לדוגמה, יש השוואה של מודולי סימולינק. באופן זה ניתן להשוות בין קבצי מט ואף להשוות בין תיקיות. ההשוואה הינה אינטראקטיבית ומאפשרת לקבל אינדיקציות על הערכים והמיקומים השונים בין המודלים, בין אם זה במודל ובין אם זה תיקייה. היום ניתן לעבוד עם פרויקטים הן מסימולינק שכבר קיים מספר שנים והן ממטלאב. העבודה כפרויקט יכולה להקל עליך בהגדרות של הפסים, ניהול קבצים כפרויקט ולאו דווקא כתיקייה. אחד הדברים החשובים שאתם בעצם מייצרים לעצמכם זה ממשק עבודה ספציפי לפרויקט. הדבר הזה יאפשר לכם ניהול תצורה לקבצים הרלוונטיים, פרויקט מכל סוג שהוא, קיצורי דרך, בדיקות על הפרויקט וכמובן קבצים שונים. דבר זה אינו פוסח על עבודה בקבוצות, וכך ניתן לראות תלויות בין מודלים המתארים את הפרויקט בכללותו, ולנהל את הפרויקט בצורה מטריציונית. לבסוף, לא פחות חשוב, שיתוף הפרויקט עם עמיתים בדרך קלה ופשוטה. אני מקווה שמספר הדקות האלה יעזרו לכם לצלוח את היום יום שלכם בקלות ובנעימות. בהצלחה! תודה להגר, ללורן ולהתאמר על ההדגמות החשובות האלה, אתם אלופים. לפני שבוע התקיימה תחרות המיומנויות בכלי מטלאב על גבי פלטפורמת מטלאב גריידר. רבים מכם השתתפו, פתרו את השאלות והציגו שליטה מרשימה מאוד בכלים. הקריטריונים לזכייה בתחרות היו מספר התשובות הנכונות, איכות הפתרון והמהירות שבה פתרתם. ואני שמח להכריז על הזוכים והזוכות בתחרות, אלופי המטלאב שלנו, השמות מופיעים כאן למטה על המסך, ברכות לכולם. עד כאן מליאת Technical Computing and Model Based Design של Systematics Next. תודה לכל מי שהיה בכנס הזה, כאן באולפן, בבית או בחול. זו הייתה זכות בשבילי להיות אתכם היום, ואתם מוזמנים להמשיך למסלולים המקצועיים. שימור על הבריאות והצלחה לכולם.
בשבוע הבא.